כל עוד לא יהיה כוח חברתי שיציע, שיהיה מסוגל להחליף את השיטה הקפיטליסטית, את השיטה שמשרתת אך ורק את משפחות ההון ותאגידי הענק בעולם, אף חבילת תמריצים ואף תוכנית חילוץ לא תעזור בכל מה שקשור לאנשים העובדים שמשלמים את המחיר גם של הצמיחה וגם של המשבר. המשבר הכלכלי העולמי שאנחנו יודעים לו עכשיו, על כל האסונות שהוא עוד הולך להביא עלינו בשנים הקרובות, בעיקר על האנשים העובדים והעניים בעולם ובארץ, הוא לא הסיבה היחידה להתארגן נגד השיטה הקפיטליסטית, להתארגן כדי להחליף אותה. זאת שיטה משברית שמייצרת באופן סיסטמטי משברים, גם כלכליים, גם חברתיים, משברים סביבתיים, מאוד מאוד חמורים, והיא מייצרת מלחמות. ומפרידה בין קבוצות שונות בחברה, מייצרת גזענות. הבעיות האלה לא ייפטרו גם כשהמשבר הכלכלי הזה יתרקח או כשהוא ייגמר. המשבר הנוכחי בעצם הוא משבר שהולך לפגוע יותר מכל במעמד העובד. אחרי שקיבלנו פירורים כל כך קטנים מהצמיחה האחרונה של השנים האחרונות, צמיחה שאנחנו בעצם ייצרנו אותה, אנחנו אלה שיצרנו את כל הרווחים שבעלי ההון נהנו מהם, עכשיו אנחנו הולכים לשלם גם את המחיר של המשבר. זה לא צריך להיות ככה, יש דרכים להילחם בזה באמצעות התארגנויות עובדים, באמצעות בנייה רחבה של אלטרנטיבה לשלטון ההון. חברה סוציאליסטית, נגד הגלי פיטורים, והרמיסה של הזכויות עובדים, והרעה של תנאי העבודה במקומות עבודה. לנו איגודים חזקים ומפלגות שייצגו אותנו במקום המפלגות הממסדיות שרק... החלופה הסוציאליסטית היא בעצם כלכלה מתוכננת שלא נתונה לאנרכיה של השוק הקפיטליסטי. ראינו הרבה מאוד כלכלות מתוכננות בעולם, אבל כשאנחנו מדברים על כלכלה מתוכננת, אנחנו מדברים על כלכלה שהיא מתוכננת על ידי עובדים ותושבים, נציגי שכונות, ולא על ידי בעלי הון. השיטה, הכלכלה המתוכננת, חייבת להיות מתוכננת על ידי הרוב המוחלט של האוכלוסייה, מעמד העובד, ובצורה דמוקרטית, כי אחרת זה לא באמת סוציאליזם אם אין פה דמוקרטיה. לא דמוקרטיה במובן הבורגני הפרלמנטרי של לשים פתק פעם בארבע שנים, אלא דמוקרטיה במובן של מעורבות יומיומית וישירה בהחלטות שמשפיעות על פני החיים שלנו. מה שהולך להשפיע על המציאות זה הנכונות שלנו להיאבק כרגע על הזכויות שלנו כבודדים. אין לנו שום כוח להיאבק בבוסים, להיאבק בבעלי ההון, כקבוצה רחבה שיכולה לדבר בצורה רציונלית על המצב הכלכלי, על האלטרנטיבה למצב הקיים. יש לנו כוח הרבה יותר רחב. מההתארגנויות החדשות שידברו על מאבקים שקורים עכשיו בשטח. הציבור לא אדיש, הציבור קם ונלחם על הזכויות שלו. בשביל לשמוע יותר על האלטרנטיבה שאנחנו מציעים, אני רוצה להזמין אתכם לכנס שאנחנו מקיימים ב-26 בדצמבר באלנבי 138, קומה חמישית, בשעה 9:30 בבוקר עד 5:30 אחרי הצהריים. בכנס נציג ניתוח כלכלי של התנאים שהובילו למשבר מנקודת המבט של עובדים ולא מנקודת מבט של בעלי ההון, כי אנחנו צריכים בעצם את הידע הכלכלי הזה שישרת אותנו ולא את הפרשנים הקפיטליסטיים. בכנס ידברו גם נציגים של התארגנויות העובדים מהתקופה האחרונה וידברו על הדרך להיאבק בהשפעות של המשבר, כי באמת לא אנחנו צריכים לשלם את המחיר שלו.